שלום, ראש חודש היא הזדמנות לחדש את עצמנו ביחד עם חידוש הלבנה, המרכיב שבבריאה שכל הזמן נמצא בהשתנות, בהשפעה מאור ששופע אליו, נעלם, מסתתר, חוזר מחדש. כל אחד מהחודשים לפי ספר היצירה הוא מבטא משהו מסוים בנו כבני אדם, חושים שונים. החושים האלה הם גם החושים שאנחנו מכירים אותם יותר, כמו חמשת החושים, אבל יש גם חוש האכילה, חוש השינה, חושים שאנחנו פחות מכירים, ובעזרת השם, במשך השנה אנחנו נלמד. אבל הפעם אנחנו נמצאים לקראת ראש חודש חשוון, שהאיכות המיוחדת של החודש הזה, לפי ספר היצירה, הוא חוש הריח. גם לכל חודש יש אות מסוימת, אות נון, היא האות של חודש חשוון. והדברים מאוד מאוד קשורים, ואני חושב שהם קשורים למה שכולנו עוברים עכשיו בתקופה הזאת. תשרי היא השבת של השנה, החודש השביעי. כל החודש זה התרוממות, התקדשות, התכווננות, תשובה, תפילה, מה שבאמת בהווי הרוחני שלנו כל כך מהווה היעד, המרכז, הנוכחות. חודש חשוון הוא סוג של מוצאי שבת, אפשר להגיד, כמו שבמוצאי שבת אדם מוצא את עצמו קצת, כאילו, איך אני חוזר לשגרה, מה בדיוק קורה, אני לא יודע עליכם, אבל אני יודע על עצמי, מתמודד עם סוג של עצב, מין נפילת רוח שקורה, ואכן האות נון, הדבר המאפיין אותו, הוא בעצם נפילה, שיש כאן משהו שהוא כבר איננו. ועכשיו השאלה, מה כן? בחוויה של מוצאי שבת, אני חושב אנחנו יכולים למצוא את היכולת שלנו גם לחזור לעצמנו בחודש חשוון. כי במוצאי שבת הדבר שאנחנו עושים כדי להשיב את הנפש היא לנשום קצת של ריח בושם, הבשמים שמחזירים לנו את הנשמה, וכמו שחז"ל אומרים, איזה הוא דבר שהנשמה נהנית ממנו, הוא הריח שאנחנו מריחים. הריח זה החוש של החודש, זה החוש של מי שעכשיו מתעורר אחרי תשרי ונכנס לתוך החורף, חשקת השנה והשבוע וימי השבוע. מה הריח פועל? יש משהו בריח שהוא באמת סוג של רוחניות של החומר. האדם עובר ליד פרחים, מפיצים את הריח שלהם, ליד איזשהו חפץ, ליד בן אדם. הוא מריח משהו שהוא בעצם המעבר לאדם בעצמו, משהו שהוא כאילו קורן ממנו, שאתה קולט אותו בתוך האף. וכאן אני חושב הנקודה שהיא כל כך מרחיבה לנו גם את הנפש. כי כאשר אנחנו פוגשים את המרחב של האחר, אז אנחנו בעצמנו גם כן מתרחבים. כאשר בעצם המולקולות של אותו דבר שאנחנו מריחים נכנסים אלינו, אז אנחנו גם כן יודעים שכן יכול להתקיים קשר גם עם הדברים הכי בסיסיים והגשמיים, קשר פנימי, קשר אינטימי. חז"ל אומרים שכשהמשכן נחרב, אז האומות אמרו, מה בעצם יש לעם הזה, האם המלך יקבל אותם בחזרה? וחז"ל אומרים, משל, יש מלך ומלכה, ומלכה יצאה מהבית, וכשהיא חוזרת, אז לא ברור, הם השלימו אחד עם השני או לא? אז רואים אור כנגד המנורה, המלך קיבל אותה הביתה. אבל האם הקשר יהיה קרוב כמו שזה פעם היה? אז הם מתחילים להריח את ריח הקטורת ואומרים, הקשר
הקשר גם של דבקות שביניהם, הקשר של דעת ואינטימיות חזרה להיות להם. הריח הוא מבטא את הרוח של הדברים, הריח מבטא את הקשר שמתאפשר גם אחרי שיצאנו מן המקומות הגבוהים מיום מנוחה ויום מקודש וחודש מקודש וחזרה אל השגרה הבנאלי, הגשמי. אפשר להריח פנימה את הריחות הטובים ולדעת שהעולם הגשמי לא מסתיים בגבולותיו. אנחנו מוזמנים דווקא דרך העולם הגשמי אל המעבר. כמו שאנחנו פוגשים את המעבר של כל דבר, כך דרך העולם הזה אנחנו פוגשים את המעבר לו. שהחודש הזה יהיה באמת חודש של ריחות טובים, של נשימה עמוקה דרך האף, באופן כזה שנרגיש, נחוש את הקרבה שלנו אל העולם היפה כל כך שהשם ברא. חודש טוב.